ככה, יש בפנים גם 5 פלטות, ככה זה נראה. אפשר להזמין גם בכל מיני צבעים. הצבע שעכשיו זה נקרא רובלה נודוסו עם אפור, רגל אפור. גם אני רציתי להראות לך איזה מנגנון, זה מנגנון מאוד מתקדם. אין מנגנון יותר טוב, לפחות מה שאני מכיר בארץ. ככה זה נראה. יש גם, אפשר להזמין מטר, אפשר להזמין גם 90.